ערב טוב. נושא המושב, כפי שידוע לכם, הוא ה... רגע, אני אקרא את הכותרת. גם אני, אמנם אני היושב ראש שלו, אבל בכל זאת אני אדייק בכותרת, כי היא חשובה בהחלט. הכותרת המושב היא, אני עיראקי גאה. זה אומר משהו, נכון? אני עיראקי גאה, התכתבות עם מורשת יהדות בבל. מבט של הדור השלישי של סופרים ומשוררים. אז אנחנו מדברים על סופרים ומשוררים של הדור השלישי, מיד תבינו למה הכוונה. זה נושא המושב. יש פה שלוש מרצות נחמדות, חכמות, ועוד תעמדו על הטיבן וכישוריהם. אתחיל אולי בכמה מילים על הרעיון המרכזי של המושב הזה, שדאגתי, ארגנתי ויזמתי, והגרסה הראשונה של הכנס הזה ערכתי בזה בוקר בכנס של חוקרים במכון בן גוריון, וזה למעשה פיתוח של אותו כנס שארגנתי בשדה בוקר. חשבתי שיהיה לו מקום חשוב מאוד בסדרת ההרצאות של הכנס החשוב הזה. נושא המושב הנוכחי של הדור השלישי של סופרי ומשוררי העלייה מבבל איננו בתחום מחקריי האקדמיים. בהם אני דן בהיסטוריה של התנועה הלאומית הפלסטינית והסכסוך הערבי-ישראלי. אני עוקב אחר הפרסומים של סופרים ומשוררים יוצאי קהילת בבל מזה שנים. זאת מתוך עניין ואהבה לספרות בכלל ולספרות העלייה מבבל ומקומה בהתפתחות החברתית של קהילה זו. אני מניח גם מתוך חיפוש אחר שורשיה ומורשתה של יהדות זו. הרעיון לקיים סדרת הרצאות בנושא של הדור השלישי התגלגל זמן רב במחשבותיי. זאת לאחר שבשנים האחרונות אנו עדים לתופעה חדשה מרעננת אצל סופרי ומשוררי הדור השלישי של קהילת יוצאי עיראק וישראל. הכוונה שלי היא לקבוצת סופרים צעירים הצומחת ומתגבשת, המחפשת ומעלה על נס את המיוחד במורשתם ההיסטורית והתרבותית של יהודי בבל, והטמעתה של מורשת זו בשירה ובפרוזה. בשיטתיות ובהתמדה הופיעו ניצניו הספרותיים של דור זה בזירה הספרותית בארץ. הופעה בסבתא על במה זו של שלוש מנציגות דור זה היא בהחלט תופעה המבטאת עלייתו על סדר היום הספרותי בארץ. אולי הקנוני אפילו. הפרסומים אשר זכו להם נציגות אלו ואחרים והביקורות והפרסים המחמיאים מוכחים זאת בעליל. במפגש ספרותי זה מהווה אנטיתזה חיובית ומרעננת למצב העולים של שנות ה-50, ובמיוחד לאור הפרסומים האחרונים על יחס מפלה ומשפיל כלפי עולי יהדות המזרח. אם כן, מפגש הזה הוא מיוחד, גם בשל הופעתן של הנשים כחלוצי הסופרים של הדור השלישי המדובר. עליי להודות שהדבר הוא מקרי לגמרי שמושב זה יאכלס נשים בלבד. מבחינה זו, מהווה מושב זה במפגש מכונן, במרכאות כמובן, של דור בעל זהות עצמית ומעורר השראה להמשך צמיחתו בעתיד. דור זה יותר אופטימי, יותר חיובי, ונראה שהוא גם מורד בכל התפיסות השליליות
נחלת הדור הראשון והשני של העלייה מארצות ערב. בימים אלה, כאשר התקשורת ודעת הקהל מלאה בפרסומים שליליים על אפליית העולים בארצות ערב ועל ההשפלה והאפליה מבין הסבלו עולים אלה, הרי מושב זה מצפיע על פינה חמה ופותחת צוהר על היבט חיובי של פיתוח תרבות מופלאה הזאת של מצד הדור השלישי של סופרים ומשוררים. אלה סמכו דווקא על ברכי האפליה מבין הסבל לדור הראשון של העולים, ובמידה מסוימת גם הדור השני. באופן פרדוקסלי ובניגוד לתפיסת קור ההיתוך של שנות ה-50 וה-60, צמח דור של ילידי הארץ אשר קורא דווקא לחזרה למורשת אבותיו. יש להניח שתפיסת הדור השלישי דווקא לחזרה למורשת אבותיו, ויש להניח שתפיסת הדור השלישי לחזרה למורשת של יהדות בבל במובנה החיובי ביותר תחלחל במשך הזמן לציבור רחב יותר שקהילת יהדות בבל על רובדיה. דמות חשובה וחלוצה ופעילה בהפסת מורשת יהדות בבל היא פרופסור חביב אבדיה. תרומתה חשובה מאוד בהחייאת המורשת של יהדות בבל. בשירתה ובכתיבתה הספרותית, חביבה לדעתי מייצגת מצד אחד את הדור השני של המשוררים יוצאי קהילת יהדות בבל, ומאידך היא מייצגת יותר את המעבר אל הדור השלישי של משוררים, עם דגש על הזהות העיראקית וגעגועים למורשת יהדות זו. אם הגדרה זו נכונה, הרי בפנינו משוררת וסופרת הנחשבת כמבשרת צמיחתו של הדור השלישי. מעניין כיצד חביבה הגדירה את שייכותה הדורית בתשובה לשאלותי. וכך היא השיבה: אני מסכימה הגדרתך, הגדרה מאירת עיניים, שאני מייצגת יותר את המעבר לדור השלישי של המשוררים. בכתיבה המחקרית שלי אני עוסקת הרבה בסוגיה של המעבר הבינדורי ובזהות המזרחית בכלל. שם אני אומרת שהקרונולוגיה של הדורות היא לפעמים מרכיב קרונולוגי אדוק, ולפעמים היא חופשית יותר, בפרט אצל אנשים יוצרים. לפי הקווים הביוגרפיים האישיים שלהם, הם יכולים לעתים לקפל תופעות של שני דורות, מצד אחד קרבה לאבות, ומצד שני קרבה אדוקה לתהליכים החברתיים. על כן אני מסכימה עם הגדרה בהחלט. נראה לי שהרעיון המרכזי אשר עובר כחוט השני בספרות המופלאה של סופרי ומשוררי קהילת עולי יהדות בבל על דורותיה, לרבות הדור השני והשלישי, טמון בסוגיית הזהות. הזהות האישית והזהות הקולקטיבית בחברה הרב תרבותית הישראלית, והדבר מוציא את ביטויו בדברי שלוש המרצות מבחינה זו, מושב זה מהווה גם מבוא ורקע למושב האחרון של הכנס. והערה אחרונה, את שלוש המרצות שמעתי כבר לפני שנה בכנס שארגנתי, כפי שאמרתי, בנושא זה במכון בן גוריון בשדה בוקר. הייתה זו חוויה אינטלקטואלית רגשית לא רק שלי, אלא גם של קהל החוקרים שנכחו בכנס. אני בטוח שגם אתם תתנסו בחוויה זו. דור זה של סופרים ומשוררים, וגם שני הדורות הקודמים, מקשרים אותנו לעבר ההיסטורי המפואר של יהדות בבל. בכתביהם מנחילים עבר זה לא רק לנו, אלא גם לדורות הבאים. עד כאן דבריי, ועכשיו למרצות. המרצה הראשונה... תודה רבה.
המרצה הראשונה, נועה שקרג'י, היא תדביר ודאי מה משמעות שקרג'י, בטח כל אחד מכם יודע. נושא הרצאתה, רפרודיקציה של אבותינו הגוזרים עלינו להיכנע. בהחלט כותרת מאתגרת, אנא. טוב, נועה. נועה משוד... כמה פרטים עליה, כדאי לשמוע. נועה משוררת, עורכת וחוקרת. מייסדת שותפה ומנהלת של בית הספר לאמניות המילה. ספר שיריה, חותמת חום, שיצא ב-17, זכה בפרס שרת למשוררים בראשית דרכם. נועה עורכת שותפה של שתי אנתולוגיות של שירים. עבודת התזה שלה, M.A. אינטרנטיקה, תורת השירה בעידן האינטרנט, זכתה בפרס גרשון שקד לחקר הספרות העברית. לאחרונה, ראה אור ספרה מילת הכבוד של הרחוב, שהוא אוסף מאמרים המוקדשים ליצירתו של רוני סומק, ודאי שמעתם עליו, אותו ערכה יחד עם פרופסור יגאל שוורץ. בימים אלה רואה אור ספרה אנתולוגיה לשירה עיראקית, שאני מדבר שירה עיראקית ממש, של משוררים עיראקים, במסגרת כתב העת ננו פואטיקה, אותו ערכה עם המתרגם עידן בריר. ואחרון חביב, רמי סערי, מבקר ספרות אשר פורסם ביקורת במוסר ספרים של הארץ על ספר הביקורים שלה, חותמת חותם, חום, סליחה, כתב בסיכום הביקורת שלו על הספר. חותמת חום הוא בהחלט מספרי השירה העבריים הטובים ביותר שראו אור השנה, 17, אולי אף הטוב ביותר מכולן, ועל זה אני מוסיף, מה צריכה משוררת יותר מזה? בבקשה.